ייכנס לאצטדיון האיש שמנהיג את מהפכת התשובה בארץ ובעולם ב-20 השנים האחרונות, ושל המפעל הגדול שהקים ארגון שופר, באנו כולנו הערב להריע ולהביע הערכה והוקרה. הלו הוא הרב אמנון יצחק. כך הגיע הרב אמנון יצחק לאצטדיון הזה במפגן הענק הקודם, שבו ציין ארגון שופר בר מצווה. ייכנס הרב אמנון יצחק בדרכו המיוחדת. ולשם מחיאות הכפיים שלכם אנחנו מקבלים אל האצטדיון הענק, אל המפגן הענק, את כבוד הרב אמנון יצחק בדרכו המיוחדת. גבירותיי ורבותיי, כבוד הרב. השם עלינו ברחמיו ירוויח. בתחילת הערב הגדול הזה אודה לאבי ומלכי בורא עולם שהחייני וקיימני והגיעני עד הלום לעשות רצונו כרצונו ולבטל רצוני מפני רצונו למען שמו הגדול באהבה. ה
אודה למורי וריבי הרב הגאון רבי יהודה שפירא שליטא, ראש תנועת התשובה וארגון שופר זה 20 שנה, והתורם הראשון למפעל האדיר הזה, השם ישלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה תמיד, אמן. אברך את אבי מורי ואמי הורתי באורך ימים ושנות חיים, מתוך בריאות שלמה ואיתנה ונחת יהודית, ירבו נחת מכל יוצאי חלציהם, אמן. תודתי לכל המסייעים למפגן הענק הזה ביום ובלילה, יהי שכרם מושלם מאת השם יתברך לכל טובה וברכה, וכן לכל התורמים לקיום הערב אשר שמותם הוקראו בתחילה, השם ימלא כל משאלות ליבם לטובה וישפיע עליהם טובות וברכות, ישועות ונחמות, זיווגים ראויים ורפואות ממעון הרחמים ומאוצר מתנות חינם, בהצלחה בכל מעשיהם, אמן. ואחרונים חביבים וחשובים שדחפוני לקיים ערב זה, הלא הם יהושע בן אסתר ידידי משכבר הימים, שהשם ימלא כל משאלות ליבו לטובה ויצילהו מכל צרה וצוקה, ויברכהו עם בני משפחתו והנלווים אליו באורך ימים ושנות חיים, אושר ועושר ונחת מלאה, ויזכהו לפעול כפי ליבו הטוב תמיד, אמן. ואת ידידי יונתן החפץ בעילום שמו, שתמיד עומד לימיני בכל שעה בסייעתא דשמיא להרמת קרן התורה ועולם התשובה, ישלם לו השם יותר מכפי פעולו בכפלי כפליים, ויצליחהו בכל מעשה ידיו, ויתן חינו בעיני כל רואיו, וישפיעהו שפע רב להרבות פעלים לתורה בבריאות, בשמחה ויראת שמיים טהורה, עם נבט ביתו, ויזכו לזרע חי וקיים מהרה, אמן.